אני מתכבדת להזמין את מנהלת בית הספר למחול, הגברת רבקה ברק. וואו, גם אחרי 44 שנה אני ממשיכה להתרגש. 44, לא 43. ערב טוב מכובדיי, מר נתי לרנר, ראש המועצה, משפחות, חברים, אורחים נחמדים, קהל יקר. אני נרגשת לעמוד כאן הערב ולאחר שנה מלאה בחוסר ודאות, החל ממיקום האירוע שלנו ועד לשבועיים האחרונים המטלטלים שעברנו כמדינה. שלא לדבר על כמעט שנתיים של לחימה קשה וכואבת. בשל כל אלו אני מודה על ההזדמנות להופיע בפניכם הערב, בכדי לאפשר לרקדנים הצעירים שלנו, המוכשרים והאיתנים, להביא לידי ביטוי את כישרונם, להפיץ את יופיים ואורם בתוך ים האתגרים שהם עוברים כדור וכפרטים כאחד. גם השנה הזו הוכיחה כי שיעורי המחול, שגרת העבודה בסטודיו, מהווים מרפא, חוסן ושמחת לרקדנים, לצוות ולהורים. המחול כשפה מעניק לנו יכולת לדבר דרכו את שלל התחושות המלוות אותנו בתקופה מורכבת זו. ואכן התוצאה של כל זה היא שאולפנת המחול שלנו גדלה גם השנה והיא מונה כ-550 רקדנים ורקדניות מגילי הגן עד י"ב. בנוסף יש לנו קבוצת פילאטיס לנשים וכן קבוצת נשים המורכבת מגיל 19 ועד מעל ל-50 אשר רוקדות מודרני בהתמדה הנאה רבה. זה הבוגרות עבר. בין כלל תלמידינו רוקדים גם ילדי ניר עוז אשר הפכו מחלק בלתי נפרד מקהילת המחול ואנחנו גאים בהם באופן מיוחד על ההתאקלמות המופלאה ושמחים להם להיות בית. גם השנה חשפנו את הרקדנים שלנו לסדנאות עם יוצרים שונים, יצאנו לכנסי מחול ולקחנו חלק במעמד המכובד של ערב יום הזיכרון במועצה האזורית יואב ותיכון צפית לזכר נופלנו. השנה אנחנו מתארחים באולם מופעים אחר, חדש ולא מוכר. אבל אנחנו גאים ברקדנים שלנו על הגמישות המחשבתית וההתאקלמות המהירה בתוך החלל החדש. זוהי גם הזדמנות מצוינת להודות לצוות האולם של עידית. אשר פתח לנו את שעריו. עכשיו אני רוצה להודות לכל הנשים שלצידי, שהם לב המפעל האמנותי. בראש ובראשונה אני גאה להזמין לבמה את צוות המורות המסור המיוחד שלי, לירון, מאיה, שיר מאליק, נטלי רותם, שירה כהן, קורין, רות וקרן. זה הצוות. הצוות שלי צועד איתי, הם הגיעו משם? הצוות שלי צועד איתי יד ביד המון שנים. המורות שלנו ניחנו במסירות אין קץ. יצירתיות וכישרון בלתי נגמרים. הן רואות כל ילד וילדה, מעשירות את עולמם, מעניקות להם מהידע והניסיון הרב. הן מורות לחיים והן העוגן שלי. גאה לעמוד אצלכן כאן הערב, מורות יקרות. תודה מיוחדת ללירון, אשר שוקדת כל יום בשנה על התשבץ המורכב והדינמי ביותר של מערך ההסעות שלנו, שלא נגמר. ותודה אישית וענקית למאיה, חיימוס אמורנו, על היותך הרבה יותר מיד ימיני, בכל יום בשבוע, בכל דקה, שעה, בוקר או לילה, את איתי. זמינה עבורי תמיד, בנועם, שלווה, הכלה והקבלה, זה לא פשוט איתי, ובמקצועיות בלתי מתפשרת. מגיע למחיאות כפיים. רוצה להודות לאנשים אשר המפעל הזה יציב ומצליח ובזכות תמיכתם. לראש המועצה נתי לרנר על הליווי, הפרגון, ההכנה והתמיכה המלאה. ולמרכז הקהילתי, לבני, מנהל המתנ"ס. ועכשיו, הרשו לי תודה אישית. אני חושבת שאורית, אני מבקשת ממך לעלות לבמה. לא תכננתי.
זה מאוד ספונטני. אורית, יקרה? איפה היא? הרשו לי תודה אישית למנהלת מחלקת התרבות, אורית דסקל, על הליווי הצמוד, היצירתיות, ההקשבה, הדיוק. תודה על חלקך הענק שבשגשוגו של המפעל הזה, על אהבתך התמידית לצוות ולתלמידים. אורית היא לא רק שותפה לדרך, היא הפכה ממזמן לחברה. השנה היא מסיימת השנה את תפקידה. אני מאוד כועסת עליה. אורית, אני מאחלת לך המון הצלחה, ועל אף הקושי בפרידה ממך, אני יודעת שתמשיכי לתמוך מרחוק בבית הספר למחול שלנו ובי אישית בכובע של חברה, ואולי יותר. מחיאות כפיים לאורית. לאתי ואהבה, על העזרה מכל הלב. אתי תחליף את אורית בתפקידה מול המחול, מקיאות לאתי, ואני מאחלת לה בהצלחה, בטוחה ששיתוף הפעולה בינינו יהיה נפלא כתמיד. למנהלי בתי הספר במועצה, סיסי אדר, שלומית אבודרם, אינגה ונטע פרץ, על שיתוף הפעולה המדהים וחסר התקדים. למערך הסעות של המועצה, לאבי במיוחד, לתומר בן אריה וצוותו על תאורה והגברה, ללוטם על צילום המופע ותיעוד הרגעים היפים שלנו, ולכל צלמי התמונות. תודה לבוגרות ובוגרי העבר שנמצאים איתנו כל שנה בכל המופעים. יותר ויותר רקדני העבר שלנו ממשיכים לרקוד בחייהם, הן כתחביב והן באופן מקצועי, ולנו לא נותר אלא לפרוס את זנב הטווס הגאה שלנו ולהתמוגג. תודה גדולה ביותר לכם ההורים על האימון, הפרגון התמידי, מגיע לכם, על כך שאתם ממשיכים לבחור בנו מדי שנה, לחנך וללמד את היקר לכם מכל. מתרגשות כל שנה מהמתנות המפנקות שאנו מקבלים מכם, לא מובן מאליו ומשמח מאוד. גם השנה אנחנו נפרדים מקבוצת י"ב המיוחדת שלנו. 16 בנות עם בנים. רקדניות מופלאות ושני רקדנים אדירים, נאחל להם מכאן בהצלחה ענקית בהמשך הדרך. אנו הרי יודעים שיבלטו בכל מקום כי הם רבקה מניה. זה לא אני המצאתי. ועכשיו נחתום במחזמר שיער מג' עד י"ב, כוריאוגרפיה של מאיה חמו סמורנו.